טווח ששומעים, אם תשמע, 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 תשמע את המסעית למטה. יפה, זאת אומרת, אנחנו פה בהפרשי גבוה, שהם נמצאים באותו עמק, באותו, לא עמק, באותו גיא, במקום הזה, בשטח הפתוח, במרחק, אני יודע, של 50-60 מטר אחד מהשני. 60 מטר זה טווח שאדון גוליאת לא יכול להפעיל את החימוש שלו. מצד שני, דוד עם הקלע, כבר אפקטיבי כלפי.